שלום, סיגל גפני. ערב טוב, דנה. את מביאה לנו ערב בשורה לחיילים ולמשפחות. סוף סוף השופינג אונליין מגיע גם אליהם. נכון, רשת כברת, שהיא רשת חנויות הנוחות של החיילים, של יחד למען החייל, משיקה שירות משלים לשירות האופליין, שירות אונליין, שאפשר לבצע הזמנות, גם החיילים עצמם, גם המשפחות שלהם יכולות לבצע עבורם. יש שם מגוון רחב של מוצרים בסיסיים. כל מה שרוצים לתת לחיילים, הגרביים. אפילו דברים מגוונים כל הזמן, יאמר לזכותם. השירות הזה מאפשר לשלוח את ההזמנות האלו, אפילו במהירות של 4 שעות זה יכול להגיע. הם מתחייבים ללא יותר מ4 ימי עסקים, אבל בהחלט יהיו הזמנות שיגיעו תוך 4 שעות בלבד, שזה מרשים מאוד. מדובר גם על בסיסים מרוחקים, גם על מוצבים, בסיסים קטנים, גדולים, כל צהל באשר הוא, אז זו בשורה מאוד... שאלת השאלה, איך לא חשבו על זה קודם? נכון, נכון, אז גם הם כבר מתקדמים. כן, שיהיה הכי טוב לחיילים שלנו. נכון, שישלחו להם הרבה דברים מפנקים.